עוד מעט הוא ירים את זה ויתלה את זה על התקרה. תראי. גדול. נקרא אוקונומיאקי. חנה, צולמת בווידאו שלי. הוא יותר מקצוע, הוא יותר מקצוע. אוקונומיאקי. מה הולך לספר לך בווידאו? הוא מנגן פה על משהו. ראיתם? החמוד הזה הלך לחפש... איך זה נעשה כזה שטוח? היה על זה קודם חצי מטר קוב. יהו. נעימה, איך את יודעת עכשיו מה שלך? לא, יש שם אנשים כאן.